אנחנו כאן בפסטיבל מיפו עד אגריפס בשוק מחנה יהודה, פסטיבל שמחבר בין מחול, תנועה, גוף, תרבות וקולינריה. השנה יש לנו שלושה סוגים של מופעים. מופעים בכניסה חופשית בשוק מחנה יהודה, מופעים בקונספט חדש של דינר אנד שואו שנתפרו ביחד עם שפים, ומופעים בבית אליאנס. בעצם להביא לשוק מחנה יהודה ולאנשים שנמצאים בשוק מחנה יהודה מחול עכשווי. זה משהו שחלק מהאנשים בכלל לא פגשו אף פעם. ואחד הדברים שמרגשים בכל הסיפור הזה זה לא רק להביא את האנשים להיחשף לאומנות הזאת, אלא גם להיחשף לאומנויות אחרות דרך האומנות הזאת, ודרך שפת הגוף ותרבות הגוף שאנחנו מקדמים פה בירושלים.